תוחלת החיים שלנו עולה, אבל לא בהכרח מצביעה על שיפור באיכות החיים. מה שמוביל לא מעט אנשים מבוגרים להפוך לסיעודיים. המצב מוביל אותם לפנות לחברות הביטוח וביטוח הלאומי, במטרה לממש את זכויותיהם, ומשם מתחיל הליך בירוקרטי, לא תמיד פשוט. ובנושא הזה אנחנו רוצים לצרף אלינו את עורך הדין שרון שושי, מומחה לנזקי גוף ותביעות סיעוד, נושא שהופך עוד יותר רלוונטי בימי המלחמה. שלום לך. שלום, שלום, ובוקר טוב, קובי, חן, ובוקר טוב לצופים בבית. נכון, תוחלת החיים שלנו הולכת ועולה כל הזמן, בגלל התפתחות אמצעים רפואיים להארכת חיים, תזונה, רפואה מתקדמת, אבל כמו שאמרת, איכות החיים לא תמיד עולה בהתאמה. למעשה, מעל 50% מהאנשים שעוברים את גיל 80 יהפכו להיות סיעודיים בשלב כזה או אחר של חייהם. זה הפך להיות כמו פנסיה. זאת אומרת, אנשים מגיעים לגיל מבוגר ויקבלו קצבת סיעוד. עכשיו, מה קורה? מה אנחנו עושים במצב שאדם הופך להיות סיעודי? למי אנחנו פונים? אז קודם כל חשוב לציין שהנושא של סיעוד הוא לא נחלתם של המבוגרים בלבד. גם אנשים צעירים הופכים להיות סיעודיים בגלל סיבות כאלה ואחרות, וגם אלה וגם אלה פונים לביטוח לאומי. הצעירים פונים לביטוח לאומי במסגרת תביעה לשירותים מיוחדים, שר"ם, והמבוגרים פונים במסגרת תביעה סיעודית רגילה. זאת קצבה על פי חוק. ישנם 6 קריטריונים של רמות זכאות לקצבת סיעוד, שנקבעת לפי יכולת התפקוד. כל אותם הסיעודים מכירים באמת את הקצבאות, את כל מה שהם זכאים לו, את כל אותן הזכויות. מרגיש לי שיש הרבה דיסאינפורמציה. נכון מאוד. המודעות גדלה בזמן האחרון, גם בגלל הצורך, אבל הרבה אנשים לא מודעים לזה. הם סובלים, יכול להיות שהם מקבלים קצבאות אחרות, אבל לא פונים לקבל קצבת סיעוד, וחשוב לדעת את זה, כי זה גם נותן כסף, וזה גם נותן שעות סיעוד במסגרת עזרה בבית. אז למעשה סבך הבירוקרטיה הזה שאתה מתאר כאן עכשיו, הוא לא נהיר לכולם, מן הסתם כשנוחת עליהם המצב הסיעודי, ולפעמים הוא בא בפתאומיות, אנשים לא יודעים למי לפנות. נכון. כאשר הם באים אליך, ושוב, אני שואל אותך בתור עורך דין שמתמחה בעניין הזה, מה הדבר הראשון שאתה מכוון את אותו פונה או פונה לעשות? הדבר הראשון, קודם כל, תאספו חומר רפואי. הרבה אנשים חושבים שהם יפנו לביטוח לאומי או יפנו לחברת הביטוח, יבדוק אותם רופא ויחליט, כמו שהולכים לקופת חולים, וזה לחלוטין לא נכון. חייבים ללכת ולעשות בדיקות, להתלונן על כל דבר שקשור כמובן למצב, ואז לבוא מוכנים לקראת הוועדות. צריך לקבל הדרכה. מה להגיד, איך להציג את הדברים. המבחנים מתבססים על הערכת תפקוד ותלות, יכולת ניידות, הלבשה, רחצה, אכילה, קימה ושכיבה, שליטה על הסוגרים, גם נבדק הצורך בהשגחה של אדם נוסף. כל אלה מוערכים באמצעות ניקוד בביטוח לאומי. ככל שיש ניקוד כמובן יותר גבוה, כך הקצבה תהיה יותר גבוהה, אבל זה לא הכל, זה לא רק ביטוח לאומי. אנשים מבוטחים בביטוח סיעודי גם במסגרת קופות החולים, וגם את זה הרבה אנשים לא יודעים. רוב האנשים, 60-70% מהאנשים שמבוטחים במסגרת הקופה, יש להם ביטוח סיעודי. אגב, רק במסגרת הקופה. מאחר וחברות ביטוח כבר הפסיקו למכור את הביטוח הסיעודי, ואני אסביר גם למה. מכיוון שתוחלת החיים הולכת ועולה, הביטוח או התשלום של הביטוח זה עול כלכלי מאוד מאוד כבד על אותן קרנות שמשלמות את הפיצויים. למעשה, עד כדי קריסה, חברות הביטוח במסגרת קופות החולים, לא מצליחות לעמוד בנטל הזה, ואפילו הקצבה, שהייתה 6,100 שקל ככה בממוצע, ירדה ל5,000 שקל, מכיוון שצריך לשמור כסף לדורות הבאים. עכשיו, זה שביטוח לאומי נותן גמלת סיעוד, זה לא אומר שחברת הביטוח תיתן גמלת סיעוד. לכל אחד יש את הקריטריונים שלו, וחשוב לדעת את זה. כן. תראה, אני רוצה לדבר רגע על המקרים הבאמת מעניינים, ששם הנוכחות של העורך דין שמתמקצע בעניין היא עוד יותר חשובה. הרי יש מקרים שבהם המצב מסתבך. ביטוח לאומי, כמו שאתה אומר, מחפש לתת או לא לתת את נקודות הזכות האלה, על פי ניידות, יכולת התלבשות וכן הלאה, ופתאום שולחים איזה מישהו שיתעד אותך, ופתאום נראה שיצאת ממכונית, ויש סתירה. בדיוק, יותר מכך. בן אדם שלמשל אומר בביטוח לאומי או בחברת הביטוח שהוא לא יכול להתלבש לבד, פתאום רואים אותו מוריד מעיל במסעדה. זה מגיע לדקויות כאלה, זאת אומרת, חברות הביטוח יחפשו את אותה פרצה כדי לא לשלם. וההצעה שלי כמובן לאותם אנשים, אתם סיעודיים, תנסו לא להתאמץ יותר מדי מחוץ, שנקרא לזה בפרהסיה.
אל תעשו דברים שהם בעייתיים. אדם, למשל, שעשה קניות, והוא נחשב לסיעודי, הרים שקית, ביטלו לו את הקצבה. כמו שאמרתי, אדם שהוריד מעיל במסעדה, ביטלו לו את הקצבה. מחפשים את הדברים האלה, ולכן מאוד צריך להיזהר. הבדיקות עצמן נעשות על ידי מעריך, מטעם ביטוח לאומי, מטעם חברת הביטוח. יש זכות לאותו אדם להביא מלווה, להביא מישהו שיבדוק, וחשוב מאוד לעשות את זה, לא לוותר על העניין הזה. לא להיות לבד עם אותו נציג של ביטוח לאומי או של חברת הביטוח, מכיוון שצריך עוד עין שתפקח ותראה וככה תדע לכוון. ניתן להביא עורך דין גם לפגישה הזאת עם הביטוח הלאומי? לא, לא מקובל להביא עורך דין, כי אין פה איזה עניין משפטי או ייצוג כלשהו, אבל עוד בן אדם, שתהיה עוד עין שתפקח על העניין, ואולי גם תבהיר כמה דברים שלפעמים הנפגע בעצמו לא מסוגל להגיד אותם, מתבייש להגיד אותם. אבל כן לפני ועדה כזו או אחרת, כדאי להתייעץ עם עורך דין, חד משמעית, עורך דין ייצג בוועדות האלה, בוודאי. את כל עורך דין מנחה. התפקיד של עורך הדין זה לדאוג לכל החומר, לרכז אותו, לחלק את כל הבעיות הרפואיות המקבילות, ולהכניס את הדברים הרלוונטיים, וזה חשוב מאוד. 40% מתביעות הסיעוד נדחות. וואו, זה מספר... זה מספר עצום. למה? מהסיבות שאמרנו. או שבן אדם הוא על הקצה, יש לו יכולת תפקודית מאוד מאוד גבולית, כמובן שאי אפשר לצפות שהוא יקבל, הוא יידחה במקרה כזה. צריך לדעת להנחות אותו מה לעשות. וכמובן, כמו שאמרנו קודם, כל מיני פעולות שנעשות בפרהסיה שיכולות לגרום לנזק... טיפ חשוב לזכור. שווה להתייעץ לפני שעושים את הצעד החשוב הזה שהשפיע על כל מערך חייכם. תודה רבה, עורך הדין שרון שושי. תודה רבה לכם. 13